פתח תקווה, עיר ואם בישראל, מה שנקרא. שחקנים, כבר על קר הדשא, אנחנו עוד מעט עם שריקת הפתיחה, מחזור ראשון, גביעה טוטו, עונת 2018-2019, פה תל אביב באדום, היום בני יהודה תשחק בלבן. יש פה בהחלט קהל מרשים למדי מבחינת אוהדי הפועל תל אביב. כמו שאני יודע, מכרו כ-3,000 מנויים, אולי קצת יותר. אין פה כמובן כמות כזאת, אבל שוב, דובר בגביע טוטו, ולכן, אתה יודע, עדיין חודש יולי, אנשים בחול, אנשים מבלים, אנשים בחופשות. אני בהחלט חושב שזה יפה, מה שמדהים כאן אוהדי הפועל תל אביב, גם העידוד. אנחנו פה נמצאים כשעה, והעידוד הזה נמשך כבר למעלה מ-40 דקות ללא הפסק. שירת הגעגוע. אם אני מחפש פה עדי בני יהודה, אני ככה מחפש פה בצד שמאל, למטה מתחתנו, כמה בודדים. לא הייתי רוצה להגיד אפילו עשרות. עשרות מועטות מאוד. תראה, מה שהם צריכים לעשות זה עכשיו להחליף את האוהדים הטובים שלהם, כל אחד בארבעה אוהדים פחות טובים של מכבי תל אביב, ואז גם ביציע יהיה לבני יהודה את אותה עסקה בדיוק. תחיד אותי מאוד ההשתלטות של מעט קבוצות על כל הכדורגל. איתן שמואלביץ, זו השופט שנהל כאן היום את המשחק. תל אביב רוצה לפתוח ברגל ימין את עונת החזרה שלה לליגת העל. מה שעברה, ירדה בפעם הראשונה לאחר 28 שנה. כל הירידה השנייה שלה בהיסטוריה. אין לה שום כוונות שוב להסתבך בתחתית. היא רוצה להיות הכי גבוה שאפשר. יהודה, סיימה את העונה שעברה במקום השישי, המקום האחרון, אבל במקום האחרון של הפלייאוף העליון, ובסרקות מבחינתו של יוסי אבוקסיס, שהצליח לקחת את המקום שלו לפלייאוף העליון. ליד מיד, יוצאים לדרך. לא ראשון כאמור בגביע טוטו, 4 משחקים לכל קבוצה בדרך לחצי הגמר. הבית הדרומי, כאמור, אשדוד מול רעננה במקביל, ואנחנו נתעדכן בכל מה שקורה שם לאורך כל הדרך. שמואלביץ שורק, ואנחנו עם פתיחה של בני יהודה שהולכת לכיוון שמאל. ירדן שועה מספר 33, הכדור היה לעברו. כאמור, עומר דמרי, ש... שיחק בפעם האחרונה בהפועל תל אביב לפני למעלה מארבע שנים על הספסל, ואוהדי הפועל מייחלים לרגע שהוא יעלה, גם אם זה יהיה למספר דקות ספורות בסיום המשחק. נזכיר, 5 חילופים מותרים לכל מאמן במשחקי גביע הטוטו. אריק ינקו שירד ליגה אבל עלה ליגה שהגיע מרעננה להפועל תל אביב, גם מבחינתו את הצעד הנכון. הוא ארוך שלו. פייסל מולץ' אי אפשר לפספס כמובן עם השני מטרים ושלושה סנטימטרים שלו. ויש לנו כרטיס צהוב אחרי 53 שניות לעברו של זיקרי, רועי זיקרי, עם כרטיס צהוב אחרי פחות מדקה. אני לא זוכר כרטיס צהוב כל כך כל כך מוקדם. כל הכבוד לשופט. זו עבירה של צהוב, זה צהוב מוצדק. זו עבירה שנמשכת הרבה אחרי שהכדור עבד. ואין שום סיבה לתת לשחקנים הנחות. שחקנים צריכים לדעת שלא עושים עבירות של צהוב גם ברבע שעה ראשונה. גם בדקה הראשונה. בדיוק. אור מורי. ידעת המגן הימני של בני יהודה, נבחן מרקס בנטה, הניטאי. מי ששירי ציינה קודם. המשחק הזה יקבע. אמור להביא את יוסי אבוקסיס לגבי שעמדה סופית לגביו, צריך לזכור. זו העמדה שנעזבה בידי קנדין, או קנדין שחתם הרבה במכבי תל אביב. שיחק שם והמצויה במדי בני יהודה. זהו רוז'ר. רוז'ר ברנרדו הברזילאי. שחקן שעשה כמה שנים טובות מאוד בליגה הגרמנית, כולל בבונדסליגה הראשונה במדי אינגולשטאט. בשנה שעברה באתלטיקו מינרו בברזיל, שחקן ותיק כבר בן 33, אבל עם הרבה מאוד רקורד בגרמניה, לרוב בליגה השנייה. עוד עבירה, פעם מצידו של ניר לקס, הפעם השופט שמואלביץ לא מוציא את הצהוב.
אורי. ספורי שם לוחץ עליו. ארמן פריסמן בעמדת המגן השמאלי של הפועל תל אביב. ונטע. עבירות בדקות הראשונות, סגי שלוש דקות עם זהות אחד ועוד שתי עבירות, קצת מוגזם למשחק ביאטוטו לפתוח כל כך אגרסיבי. כן, אבל טיפוסי ליולי כשהיכולת לא תואמת את ההתלהבות. גני, עם סרט הקפטן. אוליץ' הגיע בינואר ועשה הכל ציונה יפה מאוד, סייע לפועל תל אביב בעלייה בליגת העל. עוד שחקן מאוד מעניין סגי בפועל תל אביב, אחמד עבד. רואים עכשיו את עידן כהן, המגן הימני, אבל אחמד עבד מספר 7. אנחנו זוכרים אותו כמובן בשנים ארוכות מאוד בקריית שמונה. ניסה את מזלו בליגה השנייה בטורקיה, וחזר מהר מאוד הביתה, שער אחד בשמונה משחקים, הוא הבין שזה לא בשבילו. עכשיו זיקרי, נעשה להרגן לו שם את המרווח. לקס, הוא זיקרי, מוליץ' עושה את הסיבוב! רבי איתה לידיים של זובס. זה סיבוב יפה על המקום. הכדור למרכז השער, סיבוב ראשון של הפועל תל אביב. נראית אגרסיבית, תרתי משמע, גם בחלק החיובי וגם קצת שלילי מבחינת עבירות, אבל זה מה שקובי רפואה רוצה לראות מהקבוצה שלו בשלב הזה של העונה. אגריס. רוג'ר, כדור קשה מדי. אחמד דאבל לא יכול להגיע. 6.5 שנים שיחק אחמד דאבל בקריית שמונה. כהן עכשיו עם הוצאת החוץ. יש לך שחקן של למעלה משני מטרים ברחבה, סגי, הדבר הטבעי ביותר. אבל רגע, בואו ונראה עכשיו. נראה איך זה חזק מדי. מה שרציתי להגיד, באופן טבעי אתה מקביע כדורים. לא, בוודאי. בכלל, ראינו את המונדיאל, ואני חושב שכל שנמצא בצדור ראה את המונדיאל, ואני מניח שגם בכדורגל הישראלי נראה שנה התייחסות הרבה יותר רצינית ומקצועית לכדורים הנייחים. גם מבחינת הקבוצות התוקפות, אבל בוודאי. לא פחות בוודאי. מבחינת הקבוצות שמתגוננות. כי ראים שם כל מיני תרגילים מאוד מאוד מעניינים ומרתקים. המאמנים עצו איזה ממש דוקטורט. כאילו, בכל קבוצה, בכל נבחרת ברמה הגבוהה, יש עוזרי מאמנים שתפקידם הוא להתעסק במצבים נייחים. לא בטוח שבליגה הישראלית יש את זה. ארצלונה הייתה הראשונה שהביאה את העוזר מאמן שהיה חי רק על זה. אם אתה זוכר, אפילו היה קם, ובזמן הכדורים הנייחים הוא היה זה שהיה מנדיח את הקבוצה. ראו כי טוב, עכשיו בכל העולם. יש ב-32 נבחרות, לפחות ל-20 במונדיאל היו מאמנים לכדורים נייחים. לאנגליה היו 2. גני. כדור טוב מאוד עכשיו לאחמד עבד. סיית היה קטנה. יגע לליגה הישראלית, אני בטוח, אחרי החצי שנה המאוד מאכזבת שלו בטורקיה. עכשיו הניסיון של נהודה לצאת קדימה מהר. קדימה מהר, צריך גם קדימה מדויק. בינתיים הפועל תל אביב נראית הרבה יותר טוב, למרות שמדובר בדקות ראשונות. גני. אלקס בכל מקום, מספר 15 באדום, בתנועה. עוד כדור לראש של עידן כהן, אבל מיודע
יהודה לא לוחצת, גם שנה שעברה בני יהודה לא הייתה קבוצה לוחצת, יש לה הגנה איטית, כבדה, היא לא יכולה להוציא את קו ההגנה שלה גבוה, ולכן היא מניחה להפועל תל אביב להניע כדור, ומנסה לזכות בכדור כשהפועל תל אביב מאבדת אותו. הדבר שכן ליהודה צריכה לעשות זה ללחוץ עם השלישייה הקדמית שלה בזמן הנעת הכדור של הפועל תל אביב, השלישייה הקדמית לעת עתה קצת הילד במגרש. בוא נראה עכשיו את הניסיון הזה של ירדן שואה. עד עכשיו בני יהודה כמעט ולא תקפה. מוג בוזגלו שם מנסה לתפוס מקום. חלוץ המרכזי. סורי אסמאעיליה באמצע. כדור הולך אחורה עם דן בורי. איציק עזוז. סתם פיני שם. בני יהודה רוצה להרגיש את הכדור. עד עכשיו הפועל תל אביב בעיקר שלטה והניעה. זה הולך שם לאיבוד של יובל אשכנזי. הבדלים הגדולים בין שתי הקבוצות זה החלוץ חוד. בהפועל תל אביב ראינו את מוליץ' ומקבל כדורי מסתובב גם בים על השאר. בני יהודה אין חלוץ כרגע, בוזגלו יותר שחקן אגף מחלוץ, ולכן אין מי שיקבל את הכדורים ויעזור להם להתחיל את ההתקפות. כן, שמענו את הדיווח של שירי לפני תחילת המשחק על כך שהפועל תל אביב זה בעצם ה... הרכב ששיחק לאורך כל מחנה אימונים, כלומר זה פחות או יותר גם הרכב שיהיה בליגה, לעומת בני יהודה שזה ממש לא דומה. מדובר על ארבעת השחקנים שהגיעו ממש היום שלא נמצאים פה בכלל, ויכול להיות שיהיו עוד. כלומר, ליוסי אבוקסיס יש עדיין הרבה הרבה יותר עבודה בכל מה שקשור לבניית הסגל וההרכב. תשמע, יש פיל בחדר שאנחנו מדברים עליו, בני יהודה עברה קיץ נורא. כמובן כולנו מקווים שהשמות יתגלו כעורף הפרח והאיש יהיה זכאי וצריך כשלג, אבל זה בטח לא עזר להכנות. ברור לגמרי. בואו נראה את הניסיון הזה של פועל, של בני יהודה, אבל עבודה טובה שם במרכז של רושר ברנרדו. ואנחנו רוצים לעשות מעבר ראשון לאשדוד, סדון היהודה א', רן מלובני, אשדוד רעננה, ספר לנו מה קורה. אלן נדב, אלן סגי, 10 דקות אצלנו, ליתר דיוק 9:30, עדיין ללא שערים. הפועל רעננה מפתיע לטובה, משחקת קצת יותר גבוה ולוחצת את ממסמך אשדוד ו... מירקו אורם הוא שאותו ראינו עכשיו יחד עם בן בנימין ונמן הניקוליץ' מחזיקים כאן את הקישור של מנחם קורצקי בצורה מאוד מאוד טובה. אשדוד עדיין לא עשתה שום דבר ממשי במשחק הזה ומציגה היום את גיל כהן, הבלם הראשון בליגת העל משנתון 2000 שהספיק לשחק כבר בעונה שעברה, ומצוות היום עם בנאל אדרי, עוד שחקן שגדל כאן במועדון וחתם על חוזה מקצועני. אז שני הבלמים הצעירים בינתיים מסתדרים לא רע עם ניסיונות קצת שקופים של הפועל רעננה, כשמצידה מציגה היום בחלק הקדמי את טל איילה ואת אור דסה, דסה שמושל ממכבי תל אביב עד הסיום העונה, טל איילה שהגיע מהפועל אשקלון שירדה ליגה, ויניב מזרחי שמשחק היום בשפיץ, יש לו לוק של חלוץ, יש לו קוקו לתפארת, אבל עדיין לא הוכיח את עצמו בשום פעילות התקפית. אנחנו רואים בעיקר כדורגל בין קו ה-16 של ממסמך אשדוד לאמצע הדרך באמצע המגרש של הפועל רעננה מנגד. מקווים שיהיה כאן מעניין יותר בהמשך. נשמור על קשר, חברים. נשמור, בהחלט נשמור, ובינתיים באלבום בוזגלו שם העבר השני חודר לרחבה, אולי בניסיון הראשון של בני יהודה כאן להם על השאר. עכשיו צריכה לבוא הביתה, עוד ניסיון הגבה, טעות, הייתה שם טעות של ירדן שואה, היה צריך לבעוט לשער, הוא היה בעמדה מצוינת, אף אחד לא הפריע לו. בינתיים, אתה יודע, הפועל תל אביב טובה, אבל מה שאוקטי מבחינת יהודה זה מה שקורה בצד שמאל שלה. יחסית לשלב הזה של העונה, שיתוף הפעולה בין דולב חזיזה לבין תורג'מן הוא פשוט יוצא מהכלל. בין תורג'מן הוא מגן שגם יוצא ללחוץ גבוה וגם משתתף בהתקפה, ודולב חזיזה עוזר לו מאוד על הקו, נותן לו חופש, והוא מצידו נותן לו דולב חזיזה חופש לעשות פעולות כמו שהוא עושה עכשיו. מאוד יפה. כן, היינו כאן את הניסיון הזה של דולב חזיזה, רמזי ספורי יורד שם למטה כדי לחסל את הניסיון הזה. ויש שחקן שאני חושב שכדאי לי מאוד מאוד לשים לב אליו ולתפקוד שלו, ואני אדבר על רוז'ר ברנרדו הברזילאי. לפעמים אתה רואה אותו בין שני הבלמים כבלם נוסף, לפעמים עולה למעלה, הוא מאוד נייד, כשאמרנו קודם, שחקן עם הרבה מאוד ניסיון מהליגה הגרמנית, כך שהבנה טקטית יש לו, ואתה רואה את התפקוד שלו, הוא לפעמים בלם נוסף, לפעמים קשר דפנסיבי, לפעמים אפילו קשר אופנסיבי, כזה ששולח כדורים קדימה, עושה הרבה מאוד תפקידים בעת ובעונה אחת. הוא קשר אחורי קודם כל, בואו, זה בהגדרה. זה בהגדרה. והוא קשר אחורי... מה
מסוג שנקרא אנקור ולא הולטינג. זאת אומרת, השחקן שהוא יותר האחורי. התרגיל של שחקן כזה זה שהוא זז כל הזמן עם השחקן שאחרי החלוץ, עומד בינו לבין הכדור, ואז הכדורים מגיעים אליו ככה. זה התרגיל שפיתח פטריק ויירה, ומאז כל קשר אחורי שעושה את זה נראה טוב. אנחנו נמשיך לעקוב ככה מקרוב אחרי רוז'ר ברנרדו, מספר 8 של הפועל תל אביב, שאתה רואה גם את השחקנים שמסביבו כל הזמן מחפשים אותו ורוצים למסור לו את הכדור, הם כבר מבינים ממחנה האימונים שמדובר פה באמת בשחקן משמעותי. טיים סטאפ פיניש. רובן נטע. שעוד הפתיע מבחינת מעמדו בקבוצה, אבל לא הופתיע מבחינת הרזומה שלו, זה שהוא גם כל הזמן מדבר. כל הזמן מדבר, מרים הידיים לשחקנים, איפה לעמוד, מה לעמוד. ובמובן הזה הוא מאוד מאוד עוזר להם, כי הוא ידע כדור ביותר פנים. שוב, נאמר, אתה יודע, מדברים על כך שהוא הגיע מאתלטיקו מינירו, וזה נכון. אבל לפני השנה או קצת פחות בברזיל, הוא שיחק 7 שנים בגרמניה. כבודו מזלזל באתלטיקו מינירו? לא, חס ושלום. אבל אתה יודע, להגיע מ7 שנים בליגה הגרמנית, גם עם הרוב בליגה השנייה, זה מאוד מאוד משמעותי. אם שחקת בליגת בתי הספר והיית המחליף, עדיין אתה יודע כדורגל. דובס. אבן תורג'מן, עכשיו דן בורי. כולם מוצחים. כל הזמן יריב אשכנזי מנסה לעשות תנועה קדימה, כל הזמן מחכה לו עם הפנים. תראה, זה כמו שוטר תנועה באמצע, עומד ומסדר את הקבוצה, ולא נותן לשחקן שעשה את התנועה קדימה, חופש. כל פעם שחפשו את יובל אשכנזי, יתקלו בו, הנה, ליד יובל אשכנזי. ושם לחזיזה, אבל עבודת הגנה טובה, שאין לה קפטן אורן. כדור עובר את הקו, חוץ לזכותה של בני יהודה. ג'מאן, שהיה שותף לאליפות הראשונה של הפועל באר שבע, בין 3 אליפויות, כשחקן מחליף. עומד כאן קרן, קרן בבני יהודה. הפועל תל אביב תפתח את העונה בליגה ב-25 באוגוסט מול הפועל חדרה, העונה השנייה, שבמחזור ה-50 ממתינה מכבי תל אביב, הדרבי התל אביבי הגדול, שלא התקיים בעונה שעברה, חוזר העונה, הוא וגדול. קרן. אבל הוא הזה מעבר למשקוף הניסיון של ירדן שואר. מי הוא השחקן המצטיין שלנו היום? שיקחו תמיד השחקן בית שמו. למספר הזה ואחד מכם אולי יזכה בפרס. העברת כספים באפליקציה מכל מקום! דיסקונט מתאימים לך יותר. הוגו בוס, חנות הדגל. קניון TLV. הוגו בוס. מסעדת הצון, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצון. הצון, הבית של הבשרים. פעם האחרונה שהפועל תל אביב ובני יהודה נפגשו, הייתה כמובן במעונה שעברה. מה שעברה הפועל תל אביב הייתה בליגה השנייה, אלא לפני 2 עונות. האחרון בראשון באפריל 2017, כאן ביצלון הזה, יצלון המושבה, הפועל תל אביב מנצחת 2-0, שערים של שחקנים שכבר אוהדי הפועל כבר שכחו בכלל, לא אגיד בקיומם, אבל שכחו. טוטו טבוז ואימנואל צ'יבויקה, שהם שחקים בסמסון ספור בטורקיה, גרי, הם אלה שכבשו לזה את השערים מהפועל תל אביב, מנחם קורצקי אימן את האדומים, ניסן יחזקאל את הזהובים, משחק במסגרת הפלייאוף התחתון, שסיומה הפועל תל אביב ירדה פעם הראשונה לאחר 28 שנים לליגה. כדור חופשי עכשיו לאדומים. פייסל בוליץ' עם השני מטרים או 3 סנטימטרים, כמובן הוא היעד לכדור הזה. וקרן ממש מצלחת הזאת של זובס. השוערים המצטיינים בליגה שלנו בעונה שעברה. שמוליץ' מקבל שמירה הדוקה באופן מיוחד. רמזי ספורי יעלה את כדור הקרן. כן, אבל אתה יודע, יולי, אוקטובר נובמבר זה יותר טוב. חשוב קצת לפני שבועתי.
בתל אביב, אתה בגביע טוטו, פעם אחת, 16 שנה, 2002. שש שנים היא הייתה בגמר מפסידה, יש פה אווירה של צהוב. צהוב ברור, לבו של ספורי, אין בכלל שאלה. קריסה מאוד מאוד קריסה. הפועל מאוד אגרסיבית במשחק, מוחצת, מנסה לזכות בכדור, אבל הקו בין אגרסיביות לאלימות הוא קו דק, ואין סיבה לחצות אותו, באמת שאין. זה לא קריסה לכדור. צהוב שני להפועל רוי זיקרי, קיבל צהוב ראשון בתוך הדקה הראשונה, אחרי 50 שניות. עמדי ספורי עושה את זה אחרי 18 דקות. הנה אוהדים של בני יהודה, כפי שאמרנו קודם, יש פה עוד מאוד צנועה, הייתי אומר, של אוהדים מהצבע הכתום, לעומת אלה שבאדום. אבל יש עתודה. יש עתודה, בהחלט. גם אוהדי בני יהודה, למרות שהמשחק הוא משחק ביתי שבו תל אביב, כעסו על נושא המחירי הכרטיסים, כי גם הם צריכים לשלם את המחיר הזה. משחק בלי הטוטו למעלה מ-100 שקלים, וכולל עמלות, זה נראה לי קצת מוזר. טוב, אבל פרסמו את תקציב. תשמע, בדיוק, זה, אין מה לעשות. אם פה, אתה יודע, יש פה איזה איזון שצריך למצוא אותו. פה תהיה רוצה קבוצת צמרת, קבוצת צמרת עולה הרבה כסף, הרבה כסף, אז גם האוהדים צריכים להכניס יד לכיס ולעזור, אבל אולי לא כל כך עמוק לתוך הכיס, אז ימצאו את האיזון, זה מסע ומתן סביר. אני חושב שהצעד של הפועל לפרסם את התקציב הוא צעד מבורך. זה כן, בלי שום קשר אגב. בינתיים, עוד ניסיון הגבהה שם לא לגמרי מוצלח של סתם פיניש. שועה משתלט, ניסיון בעיטה, מוגזם של יובל אשכנזי. למורי. יש לנו שם שחקן שנפגע, זהו מולץ'. נראה בעיות מה קרה לו. כנראה הכל בסדר, ככה לפחות דן מורי מסמן לספסל, וזה זמן מצוין עבורכם. תקחו את הספסל ולסיים. שלחו את המילה שחקן, בעת בחירתכם, המספר שמופיע על המסר אחד, וכן אולי יזכה בפרס, מה נראה? הוגו בוס, חנות הדגל, קניון TLV, הוגו בוס. בלו נעם, הפן. בוים בוים, מנדל בוים, בוים בוים, מנדל בוים. מזרני מנדל בוי, שיהיה לכם לילה טוב. בוין שוב יוצאת קדימה. טוב, נשמע, לפחות ניסיון לא רע של אחמד עבד. ועדיין לא מוצא את המסגרת, אבל מגיע לעמדה טובה. צריך לסיום שאנחנו עדיין בשלב התוכנית, עוד לא התחילו לבנות. איך מדע בדלמד שכשהוא מקבל כדור כזה ויש לו חלוץ של כמעט 2 מטר באמצע, נשים לו את הכדור על הראש, זה לא רעיון רע. ושוב, גם אתה יודע, איך מדע בדלמד הוא שחקן חדש, יש פה המון אוהדים של הפועל, אתה נורא רוצה להשאיר רושם טוב במפגש הראשון איתם. סביר לגמרי. מילה טובה גם לניר לקס על המסירה המצוינת שהוא השאיר לו שם. לקס, אמרתי את זה קודם, זה הרבה קילומטראז' ובינתיים יהודה שם מאיימת ומשיגה קרן. לקס הוא הנהנה המרכזי מברנרדו רוז'ר, פשוט נותן לו שקט לצאת קדימה. חזיזה עם קרן קצרה, אשכנזי, חזיזה מעלה את זה, אבל הכל מאוד מאוד רחוק. הנה עכשיו טורג'מן, לרגל שמאל, כדור נבלם ברגלו של ספורי. מוליץ' התחיל את העונה הקודמת בהפועל עכו, אבל אחרי שהגיע להפועל תל אביב בינואר, הגיע 8 שערים, ב-16 שערים בדרך להגיעה לחזרה לליגת העל. רוג'ר גוטליב, לדגני
מגיע ואובר את זה. תל אביב מוציאה את שני המגינים קדימה כבר בתחילת התקפות, בנוגע לאגרסיביות שבו היא מתייחסת למשחק הזה. נוספת בבית הזה, בית של גביע הטוטו, מכבי פתח תקווה, שתשחק כמובן ביצירון הביתי הזה, ביתיים כדור טוב לתוך הרחבה, אבל השופט מאתר שם עבירה, שם נבדל, עבירה נחזקה. אחת מבין החמש, רואה תל אביב, בני יהודה, רעננה אשדוד, ומכבי פתח תקווה תעפיל לחצי גמר גביע הטוטו, קבוצה אחת כבר הגיעה לחצי הגמר, וזו הפועל חיפה שאתמול ניצחה את הפועל באר שבע באלוף האלופים, ששימש גם כרבע גמר גביע הטוטו. יותר מאוחר הערב תקבע עולה נוספת לחצי הגמר, מנצחת בין תל אביב לבית"ר ירושלים. איזה טעות של השוער זובס, וזה 1-0 להפועל תל אביב, ורועי זיקרי כובש, שער ראשון במדעי הפועל, וזיקרי טעות לא אופיינית, ראשון המטה של זובס. ואני עוד רציתי להגיד, מה אתה בועט מ-30 מטר? יהיה פופולרי בין הזה אצל שוערים, אה? הנה זה מגיע לך, רמי ספורי בועט, כמעט 30 מטרים, אתה יודע מה כדור ש... באופן עקרוני אתה אומר בשביל מה, וזה לא ייכנס. אבל לפעמים שווה לנסות ולהמר. אין הוא פגע בערוץ, אין אתם רוצים לזוג מסוים, יודע את זה, אבל אין הוא פגע בדשא, קצת מלבל אותו במקום לדוף הצידה. שוב, יולי, באוקטובר הוא תופס אותו. רואי זה יקרה אם כן. מבקיע את שערו הראשון הרשמי במדעי הפועל תל אביב. זיקרי שכמה 13 שערים במדעי הפועל כפר סבא ב-16 משחקים בחצי הראשון של העונה שעברה, ואז כשהתחילו לדבר על מעבר להפועל תל אביב אז הקפיאו אותו, אז הוא אמר לרעננה שחק חצי עונה בליגת העל, שני שערים בלבד, אבל הוא אמר, זה הכין אותי לליגה הזאת. כן, ואם אתה יודע, נוסיף לציפיות שיש מזיקרי שדיברנו עליהם בתחילת המשחק, גם לרוץ אחרי ריבון צריך לדעת. ובזמן שכולנו אמרנו, הייתה לו תחושה טובה לרוץ אחרי זה, וזה מה שמבדיל בין חלוץ טוב לעוד אחד שלובש את הספרת 9. בוזגלו שם נאבק, תשמע, בוזגלו, כמו שאמרת בתחילת השידור, סגי, הוא לא חלוץ מרכזי, הוא שחקן אגף. ובאופן טבעי הוא גם הולך לשם, כי בלי לחשוב באופן אינסטינקטיבי זה מקום הנביאה שלו. יש המון דקות במשחק, זה נראה כאילו בלי משחקים 4-4-2, כי הוא בצד אחד, עולה בכלל זה בצד שני, אבל אין אף אחד ביניהם. בוזגלו, ההצבעה הזאת, פומורי בדיוק מחזיר את הכדור לבוזגלו. כן, לא התכוון, אבל זה מה יצא. זה גול, זה תרגיל כדור מייך לאלבום. כן, נועדה פה את תל אביב מרוצים, והם יכולים להיות מרוצים מהתוצאה. המשחק הזה פחות חושבים על יכולת, יותר על מומנטומים, ונראות, לעשות תוצאה טובה, להתחיל את העונה ברגיל יומי, זה חשוב, זה משמעותי, זה גם אפשר. אחמד עבד, לא ממש מדייק במסיעה הזאת. אבל תשמעו את האוהדים של הפועל, וזה תענוג לשמוע אותם, וכמה שהם היו חסרים בליגת העל. של שועה. הגבוה, טכנית לא רעה בכלל. הוא גם חוטף את הכדור ומאבד אותו, אבל בא לעזרתו צור איסמעיליה מאחור.
זגלו, טורג'מן, לא מצליח לעבור. אין ספק שמאביס צ'יבוטה יחזור בעצם, כבר פה בבני יהודה, אבל כל מה שקרה ביומיים שלושה האחרונים, תוספת כוח משמעותית מאוד לחלק ה... כן, כל... תשמע, בבני יהודה לא הייתה הרבה דבר. וואו, אומר דברי קמית, חמי כבר עכשיו, זה יהיה נחמד. אתה חושב שהוא יכניס אותו עכשיו? אני חושב שהוא סתם שמח את האורדים כאלה. אני חושב שזו הסיבה. הוא רואה את זה שהוא יקבל כמה דקות. עשו אותו כבר במהלך המחצית הראשונה. לא נראה לי שזה יקרה. אני לא מקווה שזה יהיה המקום הטוב שלי. דמרי בזבז את השנים האחרונות שלו בכדורגל, וחבל, כי הוא באמת אחד המוכשרים שיש לו. כן, אבל אתה יודע, היום אני לא יודע איזה שחקן הוא. איזה שחקן הוא היה כשהוא עזב את הפועל תל אביב לפני 4 שנים, אנחנו יודעים. אבל 4 שנים זה המון בשביל שחקן כדורגל. לכן יש לו משהו במקווה, אוקיי? כדור טוב עכשיו. מעברו של לקס. עוד הגבה על הרחבה. משוב, הגבעות לא טובות. זה לא בפעם הראשונה. הוא גם מתנצל שם. חשוב שאתה פה נותן לשקט. הוא לוחד שצריך, הוא מנה כדור טוב. גם לקס, גם הזר החדש. הוא בסך הכל נותן, מאפשר להפועל תל אביב להביא כדורים בחלק הקדמי. הוא עדיין לא הולך. חלק הקדמי של הפועל עדיין, למרות הגול, אתה רואה שהם לא כל כך מכירים אחד את השני. בזמן. הבעיה שהיא תמיד הבעיה של 4-3-3, זה כמו שמשחקים אותו אצלנו, שהשחקנים בחלק הקדמי נורא רחוקים אחד מהקדמי, ואין אפשרות לבצע פעולות הקטנות והמתוחכמות של כוחות הגנה. כפי שלא יהיה פה 0-0, את זה אני ידעתי, למרות שלא אמרתי. הפעם האחרונה שהיה 0-0 בין הפועל תל אביב ובני יהודה, זה היה אי שם, ב-2007, לפני למעלה מ-11 שנה. ואז היו 35 משחקים בין הפועל תל אביב ובני יהודה בכל המסגרות, ובכולם, בכולם הובקעו שערים. הפועל ניצחה ב-21, בני יהודה ב-6, ובכולם, כולל בתוצאות התיקו, אי שם. מה לדעתכם הייתה ההחלטה הנכונה מבחינת הפועל תל אביב? שלחו את המילה החלטה ואת החלטתכם שלכם, המספר שמופיע על המסע. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. כן, הפסקת מים כאן וצריך, חם, לח, מקובל וחצי אפילו. ההסתגלות מצוינת לעבור אל ליצן י"א, אליך, רן מלובני. האמת שכאן זה נראה כאילו השחקנים בהפסקת מים, כי אמרתי גם מקודם, לא ממש ראינו כאן ניסיונות לכיבוש שערים, למעט בעיטה אחת של בן ואבא בלמה של הפועל רעננה לפני 10 דקות, בעיטה יחידה עד היום שלך, עד עכשיו במשחק הזה שלך אל המסגרת. היה איזשהו ניסיון נוסף מוקדם יותר של נמניה ניקוליץ' וג'קי בן זקן, אני לא יודע כמה הוא מרוצה ממה שהוא רואה. גם אשר אלון שנמצא כאן ביציע הכבוד באצטדיון י"א. יש האמת קצב לא רע למשחק, אבל מבחינת מצבים ליד השערים, שתי הקבוצות לוקות בעניין הזה, ועכשיו ההזדמנות תגיע אולי מצידו של דן ביטון. אל עודה שורק לעבירה, איכן שבוצע עבירה בפעם הראשונה, וזה יהיה כדור חופשי לזכותה של ממסנך אשדוד, העבירה הזו של הקפטן הרענני בן בנימין. בואו נראה מה אשדוד תנסה לעשות כשאנחנו 32 דקות מהפתיחה. אז אמרתי, קצב טוב יש. יש את הפועל רעננה שיש שם עציבות מעניין מאוד בחלק הקדמי בין טל הילה לאור דסל, יניב מזרחי, החלוץ שהגיע מקריית גת מליגה א', ובצד השני אשדוד מאוד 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 פושרת. אבל בואו נהיה עם הכדור החופשי הזה, רחוק מאוד מהשאר יעקובוביץ' ליד הכדור הזה יחד עם דן ביטון, שיודע לבעוט כשהכדור במרחק קצת סביר יותר מהמסגרת. הנה עכשיו ההגבהה שלו, יש שם בעיקר לבנים של הפועל רעננה, ועכשיו יכולה להיות ההזדמנות של ברוצ'יץ', בועט טוב, זה מעל השער, וזאת הבעיטה הראשונה למסגרת היום, לשער, לא למסגרת של ממסנך אשדוד. אז הנה נדב, זכיתם לראות כאן איזשהו פרק קצרצר במשחק הזה, וחזרה אליכם למושב. כן, זכינו לראות, ואתה פספסת שער של הפועל תל אביב. פועל תל אביב ועולה כאן ל-2-0, בואו ונראה איך זה קורה, שוב טעות בהגנה של בני יהודה. כן,
לבד לבד מול השוער. מייסל בוליץ' מתחיל כאן את המהלך, מכניס את הכדור פנימה, זה קרים השני שלו. 2-0 הפועל תל אביב. השלנות של בני יהודה בעיבוד הכדור, ופעם אחת שבאמת זיקרי בא לאמצע על יד מולית, זה מה ששחקנים צריכים לעשות, לעשות יותר את התנועה, להיות יותר קרובים, החלוץ באמצע לשני השחקנים הקדמיים שמשחקים בצדדים שלו, אז אפשר לבצע פעולות בפעולה הזאת, וזיקרי בינתיים משמח את אוהבי הפועל. החלוטין. נותן תחרות לדמרי. תשמע, אני לא יודע אם נותן תחרות לדמרי, אבל זיקרי הוא את שלא עושה. אתה יודע, החלוץ מקבל, קיבל פה בעצם שתי הזדמנויות פעמיים מול השוער, בשני המקרים בועד פנימה. אחרות אפשר לבוא ולומר, ובצדק, השער הראשון, טעות קשה של השוער. השער השני, טעות קשה במרכז ההגנה. אבל החלוץ שמקבל את הכדור, עדיין יש לו את העניין הקטן הזה לשים את זה ברשת. הוא עשה את זה פעמיים. זה היה קטן, אנשים שיודעים לעשות את זה לא מרוויחים כל כך הרבה כסף. מיומנות מיוחדת במינה לשים גולים. בינתיים, אתה יודע, חשבנו שסיפור המשחק יהיה עובד אמרי. סיפור המשחק הוא רועי זיקרי. כן, סיפור המשחק הוא רועי זיקרי, ובכלל, אני חושב שזיקרי, דיברנו על זה קודם, יש לו תכונות מעבר ליכולת לכבוש, היכולת שלו להשתלט על כדור, היכולת שלו להזכיר בצד, היכולת שלו לשחק חלוץ שני. הוא שחקן שהוא אמר שזו הפרצת הפריצה שלו. בינתיים 34 דקות בתוך העונה החדשה, כל מילה בסלע. תקשיב, חצי שנה הוא שחק ברעננה, הוא הבקיע שני שערים. 30 דקות בהפועל תל אביב הוא הבקיע שני שערים, אה? קצת נגד האתוס האסתטי של הפועל, כזה שפע של כיבושים, לא? בטוח, בטח האוהדים של הפועל לא ממש מסכימים איתך. מאמינים שהקבוצה שלהם העונה תהיה קבוצה משמעותית בליגת העל. אני לא יודע אם הם מדברים על זה באופן גלוי, אבל אין לי ספק שהמטרה של הפועל תל אביב זה לא רק, איך קוראים לזה? לתקוע יתד. המטרה של הפועל זה להיות בפלייאוף העליון, כי עם המסורת שלהם והקהל שלהם, ואתה יודע מה, גם הקבוצה הסבירה פלוס שיש להם, וקבוצות אחרות בליגת העל שאתה מסתכל עליהם, אין שום סיבה שלא. אז מי השחקן המצטיין? יש לי תחושה שאני יודע שיבואו את המידה השחקן בבחירתכם למספר שמופיע שם על המסך. לשיפור ההרגשה בהפסד, רק הזמן יעזור. לשיפור ההרגשה בכאבי שרירים וחבלות, טראומיל של אלטמן. אוסם מציגה, אריזות גדולות שבאות טוב מול המשחק. קולקציית מונדיאל, עכשיו בחנויות ובאתר. רנוע. כדור חופשי נוסף להפועל תל אביב, 11 דקות לסיום המחצית הראשונה. כאן באצטדיון המושבה, רמזי ספורי הוא זה שיגביע. דיברנו על מוליץ', בסוף אנחנו מדברים על זיקרי, וזובר שם טועה, 3-0. האם הייתה פה עבירה על השוער? כנראה שלא, ופירסמן הוא זה שכובש את השלישי. המגן השמאלי, מרווין פירסמן, מעלה את הפועל תל אביב ל-3-0, שאנחנו 10 דקות לסיום המחצית. מה קורה היום לאמיליה זובס? מה קורה לאחד השוערים הטובים בליגת העל? זה כבר שער שני שהוא באשמתו הישירה. ותראה עכשיו את הפנים של קובי רפאות, תופס את הראש. 3-0 בגביע הטוטו, משחק פתיחת עונה נגד בני יהודה, הוא בא לבעלים ואומר לו אין חיזוק. זה, תקשיב, 3-0 משחק ראשון בגביע הטוטו למאמן, זה דבר גרוע שיכול לקרות פה. אני לא משמע, תראה, אנחנו עם רגע. זה לא סלוח הזה, אנחנו חושב, לא, לא, לא. יש תחרות. מי עושה יותר טעויות במשחק אחד? נסטיס לזכותו יאמר עשה את זה על במה יותר גדולה. תראה טוב. בוא לא נתחיל מי השם שם. לא, לא, לא. חלילה, אנחנו מתרכזים היום בהפועל תל אביב מול בני יהודה. אתה יודע מה, אנחנו מדברים הרבה על הפועל ועל התוצאה המרשימה ועל שלושת השערים. נגיד על בני יהודה. שאתה מבין למה הם היו מוכנים להחליף את הכישרון של קנדיל בארבעה שחקנים שיתנו להם קצת מרית עין של עומק, כרגע בני יהודה קבוצה חלשה. אם אתה מסתכל על מה שקורה על המגרש כרגע, ואתה חושב על בכיוון פלייאוף עליון, בני יהודה הייתה קבוצה פלייאוף עליון. ביתר לא תהיה בפלייאוף העליון השנה, כנראה. אבל מכבי תל אביב והפועל באר שבע כן, שני מקומות הלכו. הפועל חיפה קרוב לוודאי שכן, שלושה מקומות הלכו. נשאר רק רבע שלושה מקומות שבהם זה הפועל תל אביב ומכבי נתניה ובני יהודה. מחיפה. ומכבי חיפה,
להתחזק, זה מכאן חבר שנה שעברה בינתיים, אבל כן, בדיוק, אלה הקבוצות, אז בני יהודה צריכה להיות מוטרדת מאוד כרגע, כי בינתיים זה יותר חלש משנה שעברה, אבל שוב, אנחנו ביולי. אתה צודק, יש עוד חודש עד פתיחת ליגה, חודש, המון המון זמן. כל ההנחות, 98 דקות, מהלך התקפי טוב אחד שאני יודע, היה משמח, אני חושב, את יוצא מוסס. נדע צריך השער, אי בוזג לא יביא את השער, לא, הוא לא יביא אפילו כדור. תלב חזיזה עבר ימינה, אולי זה ישנה משהו. פעם אחת, והפועל ניצחה פעמיים. לא עוד טוב, ניצחון בודד של בני יהודה בשבעה פעמים ושבעה. גם היום עושה רושם שפועל תל אביב הוא זו שתנצח. אני חושב שהתוצאה הזאת תקל על החלטתו של קובי רפואה בהמשך לשתף את דמרי, כמו שהאוהדים רוצים. בואו נראה אם הם יקבלו אולי אפילו שער נוסף, אחמד עבד שער מנסה את מזלו, אחמד עבד לרחבה! וכן, ההגנה של בני יהודה עובדת עצות, וכן, אחרי... לא בדיוק מבינה מה קורה. אחרי 40 דקות, אם אפשר לעזור קצת ליוסי אבוקסיס, אני לא חושב שבני יהודה מצא מחליף למהות אותי. מרקס בנטה זה לא מחליף. זה מוזר, אתה יודע, הוא עושה את הדברים נכון, אבל זה לא קורה לו. הוא סוגר כשצריך, הוא יוצא כשצריך, הוא הולך כשצריך. הוא לא שם. אז בורי, עם כדור הקרן. עוד נשמריח, אבל לא לכיוון. זה משהו שבליגת העל הצלחו להתמודד איתו. איפה לדעת הוא עשו את הצעד הראשון חופשי. חייבים לעמוד לו על הצעד הראשון. שחקן כזה עושה צעד ראשון עם מגיע לניטור עם הריצה. מי ייקח ממנו כדור? אז מהי ההחלטה הנכונה שצריכה להיות של יוסי אבוקסיס? שלחו את המילה ההחלטה ואת ההחלטתכם שלכם. המספר שמופיע על המסע. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. מתקרבים כאן לסיום המחצית הראשונה, אלמוג בוזגלו לא מגיע לכדור, אני מקדים אותו. נטע. מורי. תורג'מן. שוע מכניס את הכדור. במקום נמצא תמיר, רוז'ר ברנרדו. אנחנו רוצים לפנות אלייך שירי על הג'אם, שנמצאת שם קרוב לספסל של קובי רפואה. כן, למרות שלושת השערים, קובי רפואה לא רגוע, מבקש כל הזמן משחקני ההגנה לצאת קדימה, להצטרף להתקפה, וגם לעדכן אתכם שאדי גוטליב סימן לספסל שהוא מרגיש קצת את שירי הארבע ראשי, נראה איך זה ישפיע עליו בהמשך. אדי גוטליב, מספר 6 במרכז ההגנה של הפועל תל אביב. הצד של הפועל נמצאים היום שוער המשנה רובי לבקוביץ' שהגיע מהפועל בפתח תקווה, רב שלומו שי אליאס, מוטי ברשצקי, מספור לרמת גן, אמיר הגאב, יהודה, דווינס גריבה דיאניס, עוד שחקן תאי שנבחן כאן, וכמובן, מספר 16, עומר, ארי. נגיד למתלונן על מישהו, לא מנשאיר אותי. זה היה שאת כמה דקות עד סוף המחצית. כן, זה היה... ארבע דקות הוא יסבול. שלוש הספרינטים בינתיים. יסבול בשקט. לא, שלוש הספרינטים בינתיים, שלא... שפשוט לא תהפוך במתיחה או לקרע. אתה רואה, הוא נעל המגרש, הוא רץ, זה לא שהוא לא מסוגל להתנועע. יהודה נראית לא טוב בלשון המטה, והנה הטעות הזאת שיכולה לסדר כאן שער. ודווקא גוטליב היה שם, הנה גוטליב, מרחיק את זה פעם נוספת. העבירה ברורה של סורי אסמאעיליה עם הדריכה הזאת. זה
נותנים לגוטליב, פצוע, לא פצוע, את העבודה הוא עושה. כן, לכן אני מנתן, לכן אני מתפלא קצת קובי רפואה שמסכן אותו. שחקנים אין להם את זה, שחקנים אומרים להם, אל תעשה ספרינט, תיזהר, אתה מרגיש רגישות, בוא חכה למחצית, לא יעזור כלום. אתה יודע, זה פסק כדור, זה פסק כדור, זה עצור. קיאנקו עד עכשיו, מחוסר עבודה, השוערה של הפועל. לעומת השוער מעבר השני, זובס שכבר הוציא שלושה כדורים מהרשת. שניים באשמתו הישירה. זנגלו משאיר את הכדור לטוג'מה. מורי. טוג'מה כבר מעבר השני, אבל הכדור הזה עסק מדי עבורו. מדובר רק במחצית ראשונה, אומנם מדובר רק בגביע הטוטו, אומנם מדובר בבני יהודה בהרכב שברור שזה לא יהיה הרכב של הבעונה, אבל האם ניצחון מהסוג הזה, אולי אני קצת מקדים, האם זה סוג של הצהרת כוונות שלנו? לא, מבחינת הפועל זה ניצחון כזה, אני אומר לך ברצינות, זה מדהים. מדהים. מפני שכן, זה יהיה אופוריה. זה יהיה אופוריה גם אצל האוהדים, גם אצל הבעלים, גם אצל חלק מהשחקנים שיחשבו, בואו אנחנו גדולים, אנחנו מופיעים לליגת העל. זה לא פשוט הדברים האלה. עדיף להפסיד. לא עדיף להפסיד, אבל זה הולך קצת קל מדי, וזה לא... אתה יודע מה, זה אפילו לא הרמה של בני יהודה. זה אני מסכים. עוד כדור לעברו של עידן כהן. אני אגיד לך שכמה מגדולי המאמנים בליגת העל אמרו לי עם השנים שלפעמים בגביע הטוטו עדיף להפסיד משחק. קבוצה שעולה מהליגה השנייה, לפי דעתי. קודם כל מעדיפה לנצח. לא, גם תשמע, אתה מחויב לאוהדים. ברגע שמגיע כמות כזאת של אוהדים, אתה מחויב לאוהדים. ועוד צהוב לעברו של לקס. צהוב שלישי של הפועל תל אביב מתחילת המשחק. אפס צהובים של בני יהודה. לא שאני בעד צהובים, אבל זה מראה לך משהו לגבי הנחישות של שתי הקבוצות. אני אומר חוקה מהכדור פה. גם שחקנים שלא רוצים לעשות פה, אבל לא יכולים כל כך חוקים. לזכותה של בני יהודה, כאשר גם מורי נכנס שם לרחבה, אבל קרן הקצרה הזאת לעברו של אשכנזי, והנה האחד... לא, לא, לא יכול להיות, לא יכול להיות. זה היה בנטע, נכון? קודם כל הצהרה גדולה של ינקו בפעם הראשונה, בנטע, לא, כדור ייקח ממנו, אבל בנטע כמעט כבש. אנחנו עם... עוד חצי דקה לתוספת הזמן, זה זמן מצוין עבורכם, לפחות השחקן המצטיין. הוא עכשיו את שמו, למספר שמופיע על המסך באחד מכם יזכה לפני הזמן. בסדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. שיער! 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 אלפסין שמפו קפאין לטיפול בשיער דליל אצל גברים. רוזנו מינס, יבונית פינרלו, BMC, מרידה. רוזנו מינס. אנחנו אל תוספת זמן של דקה, של מעכשיו. 3-0 להפועל תל אביב, צמד של רועי זיקרי ושער נוסף של מרווין פרסמן. הוא דקה, לא? שעונים לא מכוונים בקרה, עשו 20 שניות, אני עוד לא ראיתי דבר כזה. לא, זה גם אסור, השופט ברגע שהוא מודיע על תוספת הזמן צריך לעזור, אבל השפוט היה טוב, בואו נעזוב את השופט. נעזוב. הפועל תל אביב נראה טוב, בני יהודה נראית כאילו צריכה עוד עסקאות מעבר לעסקה ששמענו עליה היום עם מכבי תל אביב. אז הפועל תל אביב בהחלט נראה טוב, וזה האיש שבינתיים עושה כאן את הכותרות, רועי זיקרי במשחק רשמי ראשון, במדעי הפועל תל אביב, כובש צמד, שפירסמן קובע את תוצאת המחצית. עכשיו אנחנו כאן ביצדון המושבה, איתן שמולביץ, מיד יוציא לדרך את המחצית השנייה, 3-0 לאדומים של הפועל תל אביב, הקבוצה שחוזרת לליגת העל בני יהודה, שנראתה רע מאוד במחצית הראשונה, בואו נראה אם יש שינוי. מה שבטוח, סגרי, אין שינויים בהרכבים, לא אצל הפועל, ובאופן אולי מפתיע, לא אצל בני יהודה. בני יהודה בסגל מאוד מאוד חסר, אבוקסיס דיבר השבוע על זה שהוא מאמין שבסופו של דבר הסבלנות תשתלם, שהוא יודע דברים שאנחנו לא יודעים. אני מאמין לו לגמרי. אגב, יש שחקן מאוד מעניין על הספסל של בני יהודה, שאני מאוד מחכה כבר לראות אותו, שי מזור, שחקן שהגיע מכפר שלם, דברים עליו של כישרון.
יוסי אבוקסיס מאוד מאוד אהב את מה שהוא ראה והביא אותו לקבוצה, ויהיה מעניין לראות אותו משתלב בהמשך. טיים סטאפיני שם באמצע, יורו לבו של בוזגלו, אבל עבודה טובה של מרווין פירסמן, מפקיע השער השלישי. קלישה נהדרת מאחור של אחמד דאבן. תשמע, הוא עושה גם הרבה מאוד עבודת הגנה לאורך כל המשחק. כן, זה הבדל בין הפועל תל אביב לבני יהודה, הגליץ' הזה. ושלושה שערים. בהחלט בהחלט. שירי, מה את שומעת? ליד חדרי הלבשה. אז קודם כל נעדכן שייתכן מאוד שנראה בהמשך שינוי ראשון בבני יהודה. דן מורי מרגיש קצת את המבצע, יכול מאוד שיוחלף. מעבר לכך, איציק עזוז הוא זה שמעודד את השחקנים ממש ביציאה לקר הדשא, אומר להם תרימו את הראש חבר'ה, אנחנו יכולים לחזור למשחק הזה. בצד השני קובי רפואה מבקש משהו מאוד מאוד ברור מהשחקנים שלו, תמשיכו ככה. טוב, זה ברור. אגב, שירי, דיווחת לגבי אדי גוטליב שבסיום המחצית הראשונה קצת חש כאבים. אם הוא ממשיך כנראה שהכל בסדר. אני מניח. הלחימו אותו. כן. אוקיי. אז זה כדור חופשי עכשיו לזכותה של הפועל תל אביב. כפי שקובי רפואה רוצה, כמו שהוא אמר, השחקנים שלו, תמשיכו ככה. קשה לי להאמין שיהיה פה 6-0 בסיום, אבל אין זו המטרה. גוטליב. פירסמן. בורא, חליף אגף. בורא מרחיק את זה. משחק של נהודה מאוד מאוד לא מאורגן. הרבה מאוד איבודי כדור. יש שכם דברים שקובי רפואה נורא מרוצה מהם, זה משחק הלחץ של פייסל מוליץ'. שוב, אתה יודע, אנחנו נתקלים בעילונות הכי גבוהים. כולנו ראינו את ג'ירו, כולם טענו כמה הוא גרוע חוץ מדשן שאהב כל שנייה שהוא היה למגרש. כן, כי הוא שחקן שמלחיץ את שחקני בדיוק, ומוליץ' ואתה צריך את זה, אתה הרבה פעמים, אתה יודע, אם אין לך בפה, אז אתה משתמש במוליץ' שהוא לא הכי טכני ולא הכי אלגנטי, אבל הוא נוכח כל הזמן, הוא פיזי, הוא משגע את הבלמים, הוא לוחץ, הוא זוכה בכדורים, הוא זכה בכדור של הגול השני. אני חושב שקובי רפואה מאוד רוצה משהו לקבל מוליץ', אז הוא לא... אתה יודע, הוא לא השחקן, הוא לא לבנדובסקי. אני רואה שאתה יודע להשפיע עליך, סביב. הוא עליך לא, אה? עליך לא, לא, אתה שכחת הכל. עידן כהן. קבלת שם את הכדור, עידן כהן עכשיו. אין ספק שאם יהודה תפקיע כאן שער, זה יוכל קצת להרגיע אותה, את קובי, את יוסי אבוקסיס ובכלל את הקבוצה כולה. צריכים לפנות שער, עוד פעם, סגן השלישייה הקדמית שלהם עומדת, חוקים נורא אחד מהשני. מה, אולי פול כדור? אז כן, אולי פול כדור, אבל בדרך כלל לא נופל. כשדיברתי על מסירות המדויקות והליבודים, זה העניין הזה. הרבה מאוד כדורים של שחקני הקו האחורי, בלי לחץ, למרות שאין עליהם לחץ, הם לא מצליחים למסור בצורה מדויקת. שוב, יש לה סיבות מקלות. גוטליב. כהן. אושר ברנרדו. כדור ארוך. הוריד אותו שם אחמד עבד. עכשיו צריך לעשות את הסיבוב והוא נבלם שם. בלי עבירה קובע שופט שמואל לויץ. צריך לראות את זה פעם נוספת. אם לא הייתה פה חסימה. אנחנו לא בטוח, אבל בעצם הוא לויץ היה מאוד קרוב. ושוב, מיד אחרי העיבוד, עוד פעם מולית שעם הלחץ המצויין. שים לב עכשיו. האם לא מדובר פה בחסימה? בוא נלך עם השופט, יאללה מה... טוב, אפשר להכניס את הוואר. של אבא? ולא לדברים האלה, אגב. איתי מוליץ'. כדור מצוין! הרביעי בדרך! סובס מצליח הפעם לעצור! עדיין לא הסתיימה ההתקפה! מוליץ'! על הפועל קרובה על הרביעי. מי שממשיך ככה כמו שהיה במחצית הראשונה זה מאוד. כן. שוב מוליץ' עם הכוח הפיזי שלו. איזה כדור נהדר של לקס, אנחנו נותנים, לא בפעם הראשונה, מחמאות ללקס על מסירות העומק שלו, הוא שחקן שרואה את המשחק, מגיע מאחור, והוא עושה את זה בנגיעה אחת, בניגוד להרבה שחקנים ישראלים שלוקח להם זמן עד שהם חוזרים, עד שהם מחליטים, עד שהם זזים, עד שהם מוסרים, הוא עושה את זה בנגיעה אחת. כן, הוא גם, מאוד נהיין, מגיע למקומות המחורים, נמצא שם, עושה הרבה שטח,
הוא אפילו טיפה יותר מדי על השלב הזה של העונה, אני לא אתפלא מאחד הראשונים שמוחלפים, והוא ממש משחק באינטנסיביות של משחק. ויש לו צהוב. שלא נותן לבני הוא לפתח משחק. נראה לראות שדולב חזיזה, שחרר לצד הרחוק, אבל לא מספיק מדויק, כמרנו את זה כל כך הרבה פעמים בהקשר של בני יהודה. עוד רגע בכושר לפעמים טוב, חייבים להגיד את זה, אתה רואה המון תנועה, לחץ, בשלב הזה של העונה זה מרשים, צודק לגמרי. רוטלי, פעם, גם הוא לא מדייק. אני נורא מקווה שהעונה גם תהיה עונת פריצה של דולב חזיזה. הוא שחקן מוכשר מאוד, שסבל מפציעה שמאוד מאוד עקבה את ההתפתחות שלו. הוא שחקן עם יכולת אישית טובה, הוא שחקן שמבין משחק, מכיר את העבודה בצד ימין של המגרש. הוא לא נראה לי חד כמו שהוא היה לפני הפציעה, אבל אני מניח שעוד עוד קצת הסתדר. במהלך שהתחיל עם לקס, זהו כהן, לתוך הרחבה, מורי מרחיק. תורג'מן שם קצת מסתבך, זה של הפועל תל אביב, אתה יודע מה? איזה יופי של לחץ. קובי רפואה אמר להם תמשיכו ככה, והם ממשיכים ככה. אין הורדת רגל מהדוושה. לפחות בינתיים, ב-6-7 דקות ראשונות של מחצית שנייה, המשך ישיר של המחצית הראשונה. בולץ', נשאר לשכב על הגב, והצפונת הזאת. טוב, אנחנו רוצים לעשות קפיצה, לנצל את ה... הצירה הזאת כדי לראות מה קורה ביצדון י"א, אשדוד נגד רעננה, מלובני, תן לנו גול. בפעם האחרונה שהייתי אצלי גנבתי לכם גול. נכון, אז תחזיר. אולי נראה שערים, כי הפועל ממסמך אשדוד סיימה את המחצית הראשונה בצורה נהדרת עם 3 הזדמנויות טובות לשער, והמחצית השנייה נפתחה כשהיא מאוזנת, בקצב לא רע בסך הכל. אנחנו סוגרים בדיוק 51 דקות, חילוף אחד בממסמך אשדוד הבכורה של דודו ביטון, שחתם בקבוצה והחליף את דין דוד, והנה היציאה עכשיו של ביטון, עובר את בן בנימין, יש לו את דודו ביטון שמבקש את הכדור, גם בן צימו של במתפרצת הזו, גם חן עזריאל זה הולך אליו, עזריאל יכול עכשיו ליישר את הכדור הזה למרכז, הוא מתמהמה, הוא משתאה, הוא מחכה, יעקובוביץ' מגיע מאחור, מעלה עכשיו את הכדור, והכדור הזה בידיים של אסף צור, ואנחנו אצלכם במושב הנדב. טוב, פחות הייתה בעיטה למסגרת. נגיחה למסגרת, שזה גם משהו. תודה רבה, מלובני. עדיין 0-0 בממשם מחשדוד לבין הפועל רעננה, ביצדון י"א, כאן ביצדון המושבה, בעוד פתח תקווה 3-0 להפועל תל אביב. 3 שערים שכבשו האדומים במחצית הראשונה, צמד של חלוץ הרכש, רוי זיקרי, עוד אחד של המגן מרווין קרסן. נקו, עד עכשיו, פעם אחת בעצם הייתה לו עבודה, והוא עשה אותה על הצד הטוב ביותר. מרקס בנטה. האיש רוצה חוזה, הוא נסה והוא אגרסיבי והכל, אני לא בטוח. עכשיו, אני לא יודע מה אפשרויות אחרות שיש לבני יהודה, אבל אני לא בטוח שהוא המחליף הראוי למה הוא קדום. אתה כן רואה שהוא יודע את העבודה של מגן ימני, הסגירות שלו הן נכונות, שהוא יוצא את חוזה נכון, הוא מתקח עין על השחקן נכון, הוא אגרסיבי, אבל הוא לא מגיע לכדור, אז מה כל זה שווה? את המיקום, מאיפה הוא מתחיל את המהלך הזה? הוא שחקן עדה. שחקן עדה. תוספת כוח עתירה להפועל תל אביב. ראינו היום רק קמצוץ בינתיים ממה שהוא יכול לתת. המשחק הוא גם לא בקצב הכי גבוה. זה שוב, זה עוזר לו, בין 32, כבר לא ילד. אבל עדיין, אתה יודע, השחקנים עם הידע והניסיון שלו, זה פחות משנה. ברגע שמגיע לכדורגל שלנו, שניים שלושה צעדים, מיקום נכון, אז הוא לא צריך את הספרינטים, הוא לא צריך את הריצות הארוכות. זגלו משחרר שם כדור טוב ליובל אשכנזי, חושב מה לעשות, וזה מה שיוצא לעשות. אתם כמו שדיברת קודם על לקס, אם היה משחרר את זה רגע קודם, אולי יוצא מזה משהו יותר טוב. מדאבד שם, ננסה. השקיע היום הרבה מאמצים אחרי מדאבד, הזכרנו את התרומה שלו גם במשחק ההגנה. אתה מציץ לעבר הקווים, לראות אם יש איזה תנועה, אם יש איזה חילוף שבדרך, סגר.
לא רואים שום דבר. עוד מתחלבים שם ליד דגל הקרן, אבל לא באמת באינטנסיביות. עוד איבוד כדור של בני יהודה. יני. עכשיו לקס מאבד את הכדור והזדמנות אולי לשער שבוזג לו. אתה ראית את זה? איזה סקירה. אתה ראית את זה? איזה קור רוח. ראית כדור רגליים. איזה קור רוח. איזה, אתה יודע, זה מהלך שאולי לא נרשם בסטטיסטיקה, אבל זה ניסיון של שחקן. זה רגע שהקהל שיושב בחוץ אומר לעצמו, יש עליו. שים לב. יש עליו. הוא שם את היד על בוזגלו, הוא מקדים אותו, הוא שם את הגוף, עכשיו לך תיקח ממנו את הכדור. אין לך שום סיכוי בחיים. השיטה לעצור את מוליץ' זה לשים עליו שחקן שפשוט יצמד אליו וימנע ממנו לקפוץ, אתה יודע, כשהוא כדור מוכבל לעברו לא כשהוא מקבל אותו לרגל, זה כבר סיפור אחר. שוב הפועל מבצעת את הלחץ, האגרסיביות שדיברנו עליה מתחילת המשחק, האגרסיביות שהובילה בין היתר לשלושה צהובים אבל גם ללא מעט חטיפות. מורי, דורג'מן, זמן טוב עבורכם, צופינו לבחור את השחקן המצטיין לדעתכם, שקרו אתם את השחקן ואת שמו, למספר הזה ואחד מכם אולי יזכה בפרס. בלונם, הפן, סטייל, בליגה של הגדולים, פיאט 500X. מובילים, מועילים, יעילים, פעילים, ניהול תיקי השקעות. אבי ספורי, מולכת כדור נהדרת, הוא צריך למסור את זה כמו שצריך. מגיע לקס. עוד כדור שמוגבה שם. אבל המניחה הייתה חלשה, זיקרי. אני מאוד רוצה שלושה, אבל לא יודעת כמו שכזאת. כן, אבל יפה איך שהוא פתח רווח מהמגן, ושוב אני חוזר. המגן מטרנר, הוא עושה את העבודה בלי הכדור נכון, אבל אז זיקרי לקחנו את הכדור. זיקרי, אתה יודע, היה מועיל יותר אני שווה נוגח לאמצע את הכדור הזה, אבל היום מסלח. ראינו כבר כמה פעמים את יובל אשכנזי מקבל את הכדור באמצע, מתחיל לדהור קדימה במטרה לעבור את כולם בדרך, וזה לא קורה וזה לא יקרה גם. השחקן, הבוז'ר ברנדו פשוט מחסל אותו. כל הזמן לידו, והאשכנזי חייב לברוח ימין השמאלה, הוא נשאר באמצע והוא לידו, הוא לא ינצח אותו. טוב, צריך לומר שבדקות האחרונות יש איזו ירידה מסוימת בקצב. הפועל תל אביב פתחה, נתנה 10 דקות ראשונות טובות מאוד של המחצית השנייה, אבל עכשיו ככה הורידה את ה... רגל מהדבשה, כמו שקוראים לזה, בינתיים דינבורי יוחלף. דינבורי יוחלף, הוא פצוע, הוא יוחלף. ושוב, משחק ראשון, סוף יולי, זבור ראשון של גביע הטוטו, 60 דקות. ל-60 דקות היה קצב טוב, 30 הדקות הבאות המחליפים יצטרכו בשלב הזה של העונה להוכיח שבכלל יש להם מקום בסגל. שי קונסטנטין, זה שייכנס למקומו של מורי. שי קונסטנטין, 22. היה קפטן קבוצת הנוער של בני יהודה בעבר, שיחק כמושאל בהפועל נצרת עילית מהליגה הלאומית בעונה שעברה, ועכשיו הוא חוזר, ואני רואה שיש שם חילוף נוסף, גם פלשר ייכנס, דניאל פלשר, מספר 14, מיד נראה במקומי, מי שיוצא הוא, אבל אשכנזי, אני רואה שיוצא בבסיס לא מרוצה מהניסיונות של אשכנזי לשחק באופן, נקרא לזה כך, אישי מדי ופחות קבוצתי. ופלשר במקומו, עוד אחד מהצעירים של בני יהודה. גם פלשר חזר מהשאלה, גם הוא שחקן בית. ודווקא בהפועל תל אביב, לא ברפואה, עדיין לא עושה סימנים של חילופים.
כולם ממתינים כמובן לרגע שבו עומר דמרי יחזור ויעלה בקר הדשא עם החוצה האדומה, מה שלא קרה מאז מאי 2014. גוטליב אקס עכשיו משחק אותו דבר בני עוד אחרי שני החילופים. פלצ'ר החליף, קונסטנטין החליף את מורי בעמדת הבלם, פלצ'ר החליף את אשכנזי בעמדת הקישור, שום שינוי. פלצ'ר הוא זה שעכשיו מגלה שהוא משחק נגד שחקן מאוד מאוד חכם. תורג'מן יפה, גלישה נקייה, אבל מיד מאבד את הכדור. מאוד מרשימה העובדה שהפועל תל אביב לוחצת על כל המגרש, כל השחקנים מבצעים את הלחץ. איזה יופי בכדוריים, עשו רכש רכש הפועל. טוב, את זה הוא לא ישמיד, כאילו בהחבעה מחר זה מספיק ליום. רוף נגזר, עובדה, אני לא רוצה לכם לתת לו. נטע שם של שואה למסור בעקב, יש פה משיכה בחוצה כפולה מצידו של רמזי ספורי. זה מיותר לגמרי מה שקורה כאן בין רמזי ספורי לסתיו פיניש. רמזי ספורי הוא זה שתפס בחוצה פעמיים, לא היה אסון גדול למי לקבל צהוב על תפיסה כפולה, זה היה פותר, חוסך גם את ההתחמם והתלהבות היצרים שהייתה אחרי זה. השופט קבע רף גבוה בתחילת המשחק לעבירות, טוב אם היה שומר עליו. איציק עזוז עוד לא עשו כלום במחצה בני יהודה, אתה יודע? 17 דקות עוד כלום נטע. כן, כי אין להם מי שיעשה, אין להם התקפה, אין להם בעצם חלוץ אמיתי. קשרים גם הם לא מאיימים אל השער. בעצם האיום היחיד על השער היה של המגן הנבחן בנטע, אם אתה זוכר מה זה היה כדור נייח. נכון, זהו, חוץ מזה שום דבר. זג לא? לקונסטנטין. שי קונסטנטין ברגל ימין, היציאה של ינקו. אנסורו אסמאליה. הוא קשה. כן, אבל רעיון מצוין. תמיד השחקן החופשי זה השחקן שהקביע את הכדור הראשון. קונסטנטין הוא זה שהקביע את הכדור, הוא השחקן שאין עליו שמירה, וזה דבר הנכון לחפש אותו בכדור החוזר. אז מהי הבחירה הנכונה שלכם לגבי המשחק הזה? שלחו איתם להחלטה ואת החלטתכם. מספר מופיע. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. תגיד, הליקוי ירח, מתי זה היה? אתמול. אתמול. שישי. שבת. שישי, נכון, שישי. שישי בלילה. מה קורה פה? עדיין הירח קרוב מאוד לכדור. מצבו גדול ויפה. ואדום. ושי אליאס יהיה החילוף הראשון של הפועל תל אביב. יש פה עבירה של מוליץ'. מכוונת כמובן. כן, אז ניר לקס, שעשה כאן קילומטראז' מרשים ביותר, אחד המצטיינים היום של הפועל תל אביב, יוצא, מקבל המון שעות מהקהל האדום, מפנה את המקום לשי אליאס הצעיר, מספר 19. ניר לקס שיחק באינטנסיביות, לא של משחק יולי, שיחק ממש לא חילק כוחות, וטוב עושה קובי רפואה שמחליף אותו, אבל משחק טוב מאוד. הוא הנהנה העיקרי מרוג'ר ברנדה, הקשר של הקשר החדש של הפועל, שמשחרר אותו לצאת קדימה כמה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה. הנה שוב, הלחץ והחטיפות, לא תמיד זה מצליח, אבל הפועל נראה טוב בדברים האלה שהיא עושה. ראית את הפרט החטיפה האחרונה, שחקן שבניות אפילו לא עשה תנועה לכדור. מחכה שהכדור יגיע אליך. ודאבל ג'אמפ.
תישאר של האדומים. דן כהן בתוך הרחבה, לא תהיה קרן, הפועל תל אביב פועל נכנסת את השער הראשון שלה במחצית השנייה. ועומר דמרי קם מהספסל, ועוד מעט זה יקרה, עוד מעט עומר דמרי חוזר לשחק במדי הפועל תל אביב. ניקח עוד כמה דקות, הוא יוצא עכשיו לחימום שלו, קובי רפואה כבר פיסר לו, עוד מעט הרבה נכנס. אבל בינתיים כדור הקרן. שער האחרון של עומר דמרי היה במדי מכבי חיפה לפני 9 חודשים, ב-5 בנובמבר, נגד סכנין. הוא בכלל כבש מעט מאוד שערים בשנים האחרונות. במכבי חיפה 4 שערים בשנה וחצי. ב3.5 השנים האחרונות הוא כ8 שערים בלבד. אם הוא יוכל לחזור להיות מכונת השערים שהוא היה לפני שהוא עזב את הליגה שלנו, נדע רק בעתיד. אבל אנחנו עוד מעט נראה אותו על קר הדשא, וזה כבר יהיה מרגש. עוד לפני כן, אמיר הגייב ייכנס. אמיר הגייב, שאנחנו זוכרים אותו בבני יהודה, שחקן נמוך קומה, אבל מאוד מאוד מהיר וצזיתי, עם יכולת טכנית נהדרת, ניסה את כוחו גם בקפריסין. יהיה לו קצת מוזר לסיים כבר מול בני יהודה, אני בטוח. עכשיו בעבר לאחד התקוות הגדולות של בני יהודה. כן, שחקן שצריך היה לעשות פריצה ולא עשה. כן. שחקן טכני, שחקן עם יכולת פריצה טובה, שחקן שמסוגל לעשות פעולות יפות על שטח קטן, אבל לא קרה. יש כבר אלה יותר מדי כאשר לא צעירים אצלנו. הערב ירד ויהיה פה קצת יותר קריר יחסית כמובן, נראה בכל זאת הגברת קצב, זה לא ממש קורה. יולי, יולי, 60 דקות זה מה שיש לקבוצות קריר. הוא נעצר על הראש של דונטה. עכשיו יתבצע החילוף. רואי זיקרי יצא גם כדי לאפשר לאוהדי הפועל תל אביב להודות לו במחיאות כפיים על צמד השערים שהוא כבש כאן במחצית הראשונה. צמד במשחק הבכורה שלו במדעי הפועל תל אביב, לא דבר של בא בכך. הנה השערים שלו. שער ראשון אחרי הטעות הקשה של זובס. השער השני, פציעה מצוין באחד על אחד. פה חלוץ אמיתי. אז זיקרי בחוץ. ואמיר הגייב, מספר 9. הוא שחק בחלק הימני של ההתקפה, הגייב ישחק באותו תפקיד, הגייב הוא קצת יותר קיצוני, זיקרי כמובן קצת יותר חלוץ, אבל... ספירת העומר, אה? סופרים עד ש... אהבתי, ספירת העומר זה יפה. גנוב, זה פתיחה גנובה. לגיאט. פיקאסו אמר, תאומים גדולים, מרתיקים, תאומים וגבים. ברוך שם של קונסטנטין. קוטליב במאבק, הפסיד את הכדור. עומר דמרי. מקבל שם הרבה מאוד אהבה. ואנשי הספסד של הפועל תל אביב, ועוד מעט זה קורה, עוד מעט הוא חוזר לנבוש אדום על קר הדשא למעלה מ4 שנים. אבל בינתיים בני יהודה חפשת שער משלה עם דולון חזיזה. היי,
רוג'ר גונב את הכדור. אחמד עבד נותן את זה עכשיו. מקבל המחליף. אמיר גייב, לתוך הרחבה. מוליץ'. נחל ביתה מכאן. והנה זה מגיע, הדקה ה-70, עומר דמרי חוזר לשחק במדי הפועל תל אביב, הוא יקבל כאן היום 20 דקות, אין לי ספק שגם הוא מתרגש, עוד שהוא שחק בבונדסליגה, הוא שחק ב-MLS, אבל עומר דמרי, במקומו של פייסל מוליץ', ותשמעו את הקהל של הפועל. חמישים ושישה שערים, כבש עומר דמרי בקדנציה הקודמת שלו בהפועל תל אביב, שזה מקום שישי בטבלת כל הזמנים של הפועל תל אביב. עבר אפילו את גדעון דיש האגדי. הוא עשה את זה ב-101 הופעות בלבד. בעונת 2013-14 הוא הבקיע 26 שערים. אגב, זה לא הספיק להיות מלך השערים של הליגה, כי ערן זהבי אחד כבש שלושה יותר, אבל עדיין 26 שערים בעונה אחת. תאמין לי, הוא חותם על מחצית הכמות הזאת בעונה הקרובה. אנחנו עם עוד חילוף בבני יהודה. דולב חזיזה יוצא, ונכנס מספר 8, שי מזור. הזכרתי אותו קודם, שי מזור, שחקן ששיחק עד עכשיו בהפועל כפר שלם. ליגה א', יוסי אבוקסיס מאוד התרשם ממנו. מקבל כאן הזדמנות לשחק העונה בליגת העל, מי יודע, אולי לא. מהתקליות של העונה הנוכחית, שי מזור, מספר 8 בבני יהודה. אז מי השחקן המצטיין שלכם? שילחו אותו, הירח לא נכלל בבחירה אגב, לבחירת השחקן המצטיין, שילחו את המילה שחקן בבחירתכם, במספר הזה, אתם כן אולי הסכמים שם. אופל סופר סייל, שלושה ימי מחירות מטורפים על מגוון דגמי אופל, 1-3 באוגוסט. דוקטור צעד, דוקטור בטן, עד 50% הנחה על כל המזרנים. מזרני דוקטור גב, משכבים, נרדמים. ילו מציגה, טלוויזיה 50 אינץ', סמארט 4K במחירה לפות, 1,690 שקלים בלבד, להשיג באתר ילו.co.il. כן, אתם ראיתם את זה, אתם ראיתם את הגדול שעומר דמרי השאיר שם, לאף מדבר, זה היה צריך להיות הרביעי של הפועל, ודמרי בנגיעה, אני חושב הראשונה שלו, כבר מסדר כאן מצב לשער. אנחנו נרצה כמובן דרך מהר ולסקנות. אנחנו לא ממהרים. פשוט אין הרבה שחקנים כמו דמרי בכדורגל הישראלי, וכולם מתגעגעים לאיכויות שלו. אין לי ספק שהוא מרגיש הרבה יותר בנוח באדום מאשר הוא מרגיש בירוק, למרות שהוא, אתה יודע, שיחק, ניסה את מזלו. במכבי חיפה זה לא ממש הצליח. שנה הבאה, שנה שעברה גם פינלו, הם מרגיש נוח במכבי חיפה. טוב, פינלו לא רגיש, לא רגיש בשערות. שלא הייתה מוצלחה, ארבע שנים האלה לא היו מוצלחות. אתם חושבים יכולים לקרות אחרת, לעשות אחרת, או אתה יודע, שוב, אני לא מכיר את האופי שלו מספיק טוב, או שהוא חושב כרגע, זהו זה, סוף סוף, ולמנוחה ולנחלה. בוא נגיד דבר אחד, ארבע השנים האלה אומנם לא הצליח מבחינת כדורגל, אבל אני מניח שחשבון הבנק שלו הסתדר לא רע בכלל, אבל בוא נעזוב את זה עכשיו. עוד כדור מצוין לתוך הרחבה. מחפשים שם בכוח את דמרי, אבל הכדור לא מגיע אליו. ומי שמאוד פעיל בדקות האחרונות הוא אחמד עבד, שעבר לצד שמאל, הוא בכלל עושה הרבה תנועה. אבל עכשיו בואו ונראה את בני יהודה. סתם פיניש שם באמצע, עוד איבוד כדור. כמה פעמים שהלבנים היום מאבדים את הכדור באמצע, זה פשוט מביך. רוג'ר ברנרדו. עידן כהן. גייב. מרי. גייב בועד. חלש מאוד. אין לזה משהו בעיה לכם. חמש קבוצות. עבר
עומר דמרי מאז שעזב את הפועל תל אביב, הוא התחיל באוסטריה וינה, שם הוא דווקא הצליח לא רע, כבר לאחר מכן לארבי לייפציג, אז הייתה עוד בליגה השנייה בבונדסליגה, עבר לרדבול זלצבורג, לניו יורק רדבולס, מכבי חיפה, והנה הוא חוזר וסוגר מעגל בהפועל תל אביב. עוד איבוד כדור, אליאס נותן, נניח מאחור דגני הקפטן, הפועל תל אביב בשליטה מוחלטת. כן, גם הכניסה של דמרי קצת הדליקה אותה. אז הוא שחק קצת יותר מהר, קצת יותר כמו בשחקנים של יהודה, הקהל נדלק. יהודה לא מגיבה. לא. יהודה רוצה שהמשחק הזה יסתיים. זה זמן. משתלט. תשמע, אפשר לומר על בני יהודה הרבה דברים היום, אבל דבר אחד בוודאות. אין לה חלוץ, כרגע אין לה חלוץ. לא, אין לה חלוץ קודם. היא מתחילת המשחק משחקת פה בלי חלוץ, למרות שעל הנייר, מוזן לא היה אמור להיות תשפיץ, אבל הוא לא היה אפילו בשנייה הראשונה. זה לא המקצוע שלו. והדבר הנוסף ש... המון מהתקפות שלו בשנה שעברה בני יהודה בנתה על הקווים, המגינים. אלא את קנדיל? כן, ולא רק קנדיל, גם מהצד השני. זה לא קורה. בהתחלה בן תורג'מן יצא קצת קדימה, אבל כבר לא. מוטי ברשצקי, יהיה החילוף הרביעי של קובי רפואה. יחליף את מרווין פירסמן, או שמרווין פירסמן יורד שם. לא, לא, לא. בואו נראה שוב את השער. של פירסמן, אני לא בטוח שהוא מוחלף, הוא ירד רק לשתות מים. אני חושב שהוא יסר הפסקת מים. לא, יש פה הפסקת מים. את מי בדיוק יחליף מוטי ברשצקי, את זה נראה עוד מעט. אתה יודע, חבל שברשצקי ומוליץ' לא משחקים ביחד, כי כשמשחקים ביחד זה הפער הגדול ביותר בין שחקן הכי גבוה והכי נמוך בעת ובעונה אחת בליגה. בואו ננצל את ההזדמנות כדי לחפש שערים, לקושש שערים בצדון היהודה, לבדיך מיומני. אני מקושש שערים כבר 77 דקות, עדיין לא מצאנו אחד לרפואה. אולי זה יקרה עכשיו, כשהמסמך אשדוד יוצאת להתקפה עם המחליף דור גלילי, שגדל בקבוצה, בנו של נאור גלילי, חלוץ העבר של מכבי עירוני אשדוד. דור גלילי חוזר הביתה אם תרצו, אחרי שבגיל 16 וחצי עזב למכבי תל אביב. שם הוא גדל. ירדן כהן עלה לפני דקה אחת במדעי הפועל רעננה, מחצית שנייה נטולת הזדמנויות כמעט. כדור הזה של בן בנימין מגיע למנו אמבונה. נהיה עד סוף ההתקפה הזו כאן עם ירדן כהן. אולי נקבל איזשהו שער ככה, אולי אתם תביאו לנו את המזל. כנראה שלא נדב. אני אמשיך לקושש, אתם תמשיכו ליהנות מכדורגל. אתה תנסה לקושש, אנחנו ננסה להתקושש. והנה החילוף. יוצא רמזי ספורי, ונכנס מוטי ברשצקי. עוד אחד מיוצאי הפועל רמת גן. לא משחק גדול של רמזי ספורי, אבל לעבוד הוא עבד. כן, זה טוב, הוא משחק בעמדה טובה, הוא צריך לעשות המון המון דברים, אולי קצת דרשו ממנו יותר מדי היום, אבל אני מניח שוב, כשהדברים יסתדרו, זה יהיה טוב, וצריך לזכור שהקישור של הפועל בסך הכל היה טוב, התיאום הזה בין השלישייה, לקס, הזר החדש וספורי עבד יפה, אז גם לספורי יש חלק בזה. חוץ מיהודה, משהו. ועכשיו, עד ימין פנוי, ולשם הולך הכדור, לעברו של מספר 7. גם כמובן קונסטנטין. הנה, היינו סופרים במסירות המדויקות, היינו מגיעים למספרים מפלצתיים מבחינת מיהודה, אבל זה מה יש. זה לא באמת חשוב, אבל זה מהדברים שפרשן חייב להגיד, מיהודה בוא עשה את התחושה בלילה. זו כנראה הייתה ההחלטה הנכונה. האם אתם מסכימים? שלחו את המילה החלטה ואת החלטתכם למספר הזה. אני מקבל העסקי בפרס מחנה. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. קצת יותר מ-10 דקות לסיום בלי תוספת זמן, כאן בצדון המושבה, פועל תל אביב 3, בני יהודה 0, ראשון של גביע הטוטו,
שלושת השערים נכבשו במחצית הראשונה יותר טובה של הפועל תל אביב, גם השנייה הייתה לא רעה, אבל פחות מוחצת. שוב, גם מהמחצית הזאת השנייה של הקודם יש סיבות טובות להיות מרוצה. אולי הדבר הראשון שהאוהדים של הפועל יהיו מרוצים, קובי רואה כבר ידע את זה, יש להם רוטציה בהתקפה. יש להם חלוצים, יש להם שלושה קיצונים, אפשר לשחק קצת, איזושהי תקופה לא טובה, פציעה, יש להם... זה רק 11 שחקים. תראו למשה דמרי. נותן את הכדור ומקבל אותו, אבל על העקב. די עם החטיפה, מלך מדבד. גייב בא כדי לקבל את הכדור. מצוין עכשיו, פרסמן, בועט חזק! העדיפה של זובס, פרסמן רוצה להתחצן. זהו, תראה שזובס הגיע למחצית השנייה, נראה שגמר חופשת הקיץ זו המחצית הראשונה. יהיה הזמן. כן, הפועל. אנחנו עם חילוף חמישי ואחרון בקבוצה באדום. אדווינס, נראה באדינס, מזה שייכנס. המקומה של אבי גוטליב. ליטאי גם הוא, 10 הופעות במדי נבחרת ליטא. כמושאל בתום טומסק. הרוסית בעונה שעברה, בגלל השנייה בליגה ברוסיה, שנלקש על ידי פיאס קילביצה הפולנית. עוד כדור לרחבה, מחפשים את הראש של דמרי. רוז'ר מרכז המגרש בשליטה מוחלטת של האדומים. והוא ברשצקי והנה עכשיו דמרי מסתובב! ביתה אדירה שלו! כמעט שראינו את השער הראשון של דמרי במדעי הפועל תל אביב, קדנציה מספר 2, אבל הצלה טובה מאוד של זובס. וואו! איזה קטנה בין הרגליים עם הכיף. שים לב, שים לב, איזה יופי של כדורגל. יו! הפועל תל אביב נותן את הצגה עכשיו. אומנם הבעיטה הייתה חלשה. הניסיון הזה של הגיא, ולא בפעם הראשונה, הוא בועט חלש מדי. אבל 2-3 דקות של כדורגל, לעילה, לעילה. הסיבוב של דמרי, זה דמרי. זה דמרי. שחקן, בוא פחו אבוי. תכף יבואו, זה מדהים. זה הגיא. ראית את זה? זה הגיא. ראית את זה? כן, דמל פסי. איזה כדורגל, למה הם נזכרו עד עכשיו? הנה עכשיו שים לב למסירה הזאת, מסירת העקב, דמרי מסתובב על המקום. איזה יופי. ולרוע מזלו עומד שם מן הזוג הזה מונע ממנו להבקיע, ואנחנו עם חילוף נוסף בן יהודה, כאשר ירדן שועה חלש פה שלו, יוצא. גם אתה יודע, אתה רואה את האיכות, היצירה בשמאל, סיבוב לימין. חלוץ! אוקיי, עכשיו שים לב, מי שנכנס עכשיו מספר 80 זה רוי צעירי. תמחק את הלי, זה לא לי רוי צעירי, זה רוי צעירי. זה הבן דוד הצעיר שלו. אולי הוא שחק מולי, הוא תראו, אני אוהב. הוא בעיניים מחפש קבוצה. שוב דמרי. הוא חוזר שם לאליאס. פועל תל אביב נותנת עכשיו הצגה. תשמע, הם נדליקו מהכניסה של דמרי, אז ככה הולך להשפיע על העונה שלהם? יש עד קרן. אנחנו 6 דקות לסיום, בלי תוספת זמן. כמה יהיה מתאים לדמרי לכבוש כאן היום בבחורה המחודשת שלו? וואו. תשמע, העובדים של הפועל תל אביב קיבלו תמורה ל-90 שקל היום. קצת להם את המענה. העובדים של ביודה של פועל. אתה לא יכול להשאיר את החצי כוס המלאה, לא יכול. אליאס
מספיק טוב, אבל גם הוא מקבל תשעות מהעודם. שי אליאס. מי המצטיין שלכם? שילחו את המילה שחקן ואת שמו למספר הזה, ואחד מכם יזכה מפרס מתנת. הוגו בוס, חנות הדגל. קניון טי-אל-וי. הוגו בוס. כמו בביטוח הרכב, גם בהלוואות פשוט להשוות. וובי, משווים וחוסכים. יונתן, יוני. ג'וני? מה זה משנה? הלוואות לכולם זה קל. מקווים כאן לסיום, הניצחון של הפועל תל אביב לא מוטל בספק, אבל התוצאה עדיין לא סופית. אין ספק שהפועל רוצה את הרביעי, רוצה את השער הנוסף של המחצית השנייה, ואם זה יהיה דמרי, על אחת כמה וכמה כולם כאן. באדום, כמובן, יהיו מרוצים. הוא הולך אל פירסמן. לא ממש מדויק. זהו צעירי. צעירי הצעיר. הוא שם לב ראש של בוזגלו. במאבק הזה מול דגני. כאן כדור חופשי. אלה אוהדים מרוצים ואופטימיים. מאוד. דגני נפגע, הוא גם מקבל את הצהוב. והפועל מקווים שזה לא פגיעה רצינית מדי. צהוב מגיע. צהוב מגיע, מה? כן. הוא סובב שם את הרגל בירידה, כן. טוב. כן, עכשיו הכל היה מושלם מבחינת הפועל תל אביב. זה קצת מאחיר. שמונבת מבקש אלוקה. יש עדיין לא, בעצם אין יותר חילופים לפועל, כל החמישה בוצעו. אז הם יסיימו את המשחק כנראה בעשרה שחקנים, לא זה מה שישנה, אבל זה זמן מצוין. כל שחקן מצטיין. בחירת השחקן המצטיין, שילחו איתם אל השחקן לבחירותכם למספר הזה. מכן יזכה בפרס, מה? הוגו בוס, חנות הדגל, קניון טי-אל-וי, הוגו בוס. בלו נאם, have fun. מזרני מנדלבוי, שיהיה לכם לילה טוב. אני לא רואה את הצהוב שהוא מקבל, חוצה. ארבעה צהובים להפועל תל אביב היום, אפס לבני יהודה. די דומה לתוצאה. לא מבסוט מהפציעה של דגני בכלל. משחק טוב, שקט, קפטן היום. לא אהבתי את האופן שהרים שלו שתורי מה שם בדשם. מקווה עבורו, עבור הפועל תל אביב שזה לא רציני. עכשיו אני מבצע במגרש הזה, בלי צום קרוב. לא חשבתי על זה. קונסטנטין מעלה, אבל... שיגיע. אני חושב שמבחינת הפועל תל אביב, סליחה, מעבר לתוצאה ולשערים של זיקרי, היא הרוויחה פה, אני חושב את רוג'ר ברנרדו, שאולי, אתה יודע, הוא שחקן שקט, לפעמים אולי לא מרגישים בבעיה, מישהו צריך לגוס. השופט הורה להוציא את גני לקו הקרוב, וזה נכון לבזבז פחות זמן. אבל אני חושב שבמקרה הזה, צנעת הפרט של גני כמטופל עולה לעוד 30 שניות האלה של המשחק. אף אחד לא חושב. צריך להוציא אותו לצד שבו מטפלים בשחקנים, שהצד שבו יותר רחוק מהקהל, יקבדו את זה. אני מבין את השופט, הוא רצה, זה נכון, אנחנו אומרים, אבל נקבד את זה. ביום כמו היום, לא צריך לטפל בו כשהעודים של הפועל עובדים שם מסתכלים עליו. יכול לקבל את הטיפול בצד הזה כשעודים יותר רחוקים, יותר מכובד לכל הצדדים. בוא נגיד כך, אם ביציע ממול היו יושבים אוהדים של קבוצה אחרת, לא משנה איזה... עדיין, זו זכותו כפציינט. ב-NFL יש אוהל שאליו מכניסים את השחקנים הפצועים, כדי לשמור על הסודיות הרפואית שלהם, וזו זכותם של השחקנים, וצריך לשמור על זה. טוב, בינתיים אני רואה שהוא בכל זאת על הרגליים. שוב, אני גם עם העיניים עליו, לא אהבתי את הנפילה שלו בכלל. עדיין לא אומר שהוא ייכנס, אבל לא על הרגליים. הנה, בודקים שם את התנועתיות שם בכף הרגל. ובינתיים אומר דמרי. שלוש דקות של תוספת. כדור לעברו של דמרי.
וכאן הוצאת חוץ. שם של... האם יש פה אווירה? בטח. יש. גיים שם מוכשל, ידי איציק הזוז. צריכים נורא נורא יפים, וגם טקלים שלא מתכוונים שיכנסו לרגע נכנסים לרגל. לא יודע אם שווה להוסיף את השלוש דקות בסוף משחק כזה. תשמע, איציק הזוז לא נוגע בו, אבל אתה יודע, הוא שלח את הרגל פתוחה קדימה, זו אווירה. איציק שחקן עייף שמאחר בהגעה, כן. החומה הקצרה מול הגייב שמעלה לצד הרחוק, אז לוקח את זה בקלות של גרבידיאניס הליטאי. שום פאול, הוא התחדש מהדשא, הוא צריך להתחדש מהדשא. חטיפה של ברשצקי, קבל את הכדור, מהיר מאוד הבחור הזה, דמרי קבל את זה טוב, עומר דמרי מעביר רוחב, הנה רבי, ואמיר הגייב לא חוגג, הוא כובש מול נהודה, ואני יכול להבין אותו, אבל השמחה היא גם של עומר דמרי שאומנם לא כובש, אבל נשאל 4-5 נגיעות של דמרי, ואתה רואה שהאיכות זה סדר גודל אחר לגמרי מכל השחקנים האחרים שהיו כאן על הדשא היום. אתה יודע, אני מבין את הגייב על העניין הזה, יש בזה קצת משהו שבעיניי הוא טיפה תיאטרלי. אני יודע, אבל אפשר גם לא לחגוג בלי לעשות בזה עניין. ומיד להתחיל בזה, אתה יודע, משהו חושב על זה מראש בזה. יש פה קצת ככה, כל זאת. הכל בסדר, שמח בשבילו, שמח בשביל דמרי, ולבני יהודה יש הרבה מאוד חומר למחשבה, גם המחליפים היו מאוד מאוד פסיביים. הנה שריקת הסיום, 4-0 להפועל תל אביב. אני אגיד לך משהו, השער הזה האחרון הוא משמעותי, כי הייתה תחושה אולי בני יהודה במחצית השנייה הסתדרו לה, אם לא הסתדרו לה. לא. זה ממש לא קרה. הם נשארו תיינים מזדמנים על המגרש. לא היה למשחק התקפה בכלל. אריק ינקו לדעתי לא צריך אפילו לחבש את החולצה. ומבחינת בני יהודה, המשחק שהיא הייתה בו מאוד פסיבית,